אהלן, זה שוב נדב, והיום אני אלמד אתכם כיצד להדפיס בקנה מידה או כנ"ם. דבר ראשון, אנחנו לוחצים פה Drawing Utilities, Units, ונוודא שאנחנו במטר. נניח אם היינו בפיטים, אז פשוט נעבור למטרים. אני באופן אישי אוהב לעבוד עם דיוק של 0.00. סבבה, אוקיי. עכשיו אני רוצה להדפיס, אני לוחץ על Ctrl P, או לצורך העניין אני לוחץ פה Print, Plot, ובוא נבחר במדפסת, זאתי לצורך העניין, וגודל דף אני רוצה למשל A3 פה. עכשיו אני לא רוצה שזה יהיה fit to paper, אני רוצה לבחור את הכנ"ם בעצמי, בוחר פה, אחרי זה אני לוחץ על custom. עכשיו נניח אם אני רוצה כנ"ם של 1:250, זה אומר כל סנטימטר בסרטוט זה למעשה 250 סנטימטר בפועל, בשטח. מה שאני עושה זה 1:0.25, תשימו לב שפה זה במילימטר. עכשיו, נניח שאני רוצה כנ"ם ל-1:100, אז מה שאני עושה זה פשוט 1:0.1. אוקיי, עכשיו פה יש לי אופציות לבחור את האוריינטציה של הסרטוט עצמו בדף, כאילו בהדפסה. אני יכול landscape, או שאני יכול portrait. רואים פה ניתן לראות את השינוי. בדרך כלל רצוי להשתמש באופציה של center the plot, זה אומר לשים את זה באמצע. עכשיו אני רוצה להגיד לו ספציפית בסרטוט שעשיתי מה אני רוצה שיהיה בהדפסה. אז אני בוחר פה window, ועכשיו אני בוחר את זה, מצוין. ואם אני רוצה לראות איך ההדפסה שלי תיראה, אני יכול ללחוץ על preview. אגב, תמיד תוודאו שהחצי חלון הזה סגור, זאת אומרת, ללחוץ על הכפתור הזה, וזהו, ואז בסוף אתם לוחצים על OK. טוב.